שלום, שמי ליאן, אני עוסקת בתחום האמנות, כל האמנות, כללי, צייר לציור, סיפורים בשלבים, פרוסה ופרופגנדה. היום אנחנו נטפל איפור גותי. לאיפור גותי נצטרך את החליפה הזאת. לא נאמר חליפה, אבל את זה. אנחנו לוקחים את החלק, חלק מאיפור שלא ממש בעיר. שזה כחול, לא ממש בעיר. זה ממש משקעה, וזה פחות. זה איפור מקסים, שימו כצללית על עיניים. אתם המראה שלי. אל תקללו אותי אצלכם. אם אתם מצליחים את האיפור, תשלחו לי בבקשה בתגובות. או כן, תשלחו לי בתגובות. אם אתם צריכים עזרה בנוגע למשהו, תגובות, אני עונה על כל השאלות, ואם תוכלו לייקים תאהבו. אחרי ששמנו את זה על הכל, לוקחים אחד מאוד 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 כהה. לוקחים ושמים על חצי. החצי הקרוב אל האף. זה איפור גותי. מה לעשות? מי שאוהב להתאפר גותי עושה את זה. מה לעשות? זה איפור. אתם המראה שלי. אתם רואים? מתאפרים בדיוק על הקשקש. בואו נמשיך להתאפר. ראיתי, רואים? אותו דבר גם על העין השנייה. מצטערת ככה שעברתי מקום בלי להודיע, אבל קשה. כמו שאמרנו, משתמשים בזה. שמתם על הצללית גם פה שקרוב על האף וגם פה. אחר כך יש לכם סוגי סומק כהים במיוחד. תשתמשו רק בסומק הכי גותי שאתם רואים. אני אומרת לכם, ממליצה לכם להשתמש בלבן. פס ולעגל. פס ולעגל. אחר כך, למי שיש שרשרת עודן, ולמי שיש כרגע עודן כאלה, אני רוצה לכם להשתמש בשרשרת. שרשרת היא הרבה יותר אפשרויות. דוגמא. כל הסנובים לוקחים את הסגול, לוקחים את הוורוד, הערה שלי. עכשיו ננגב ידיים. עכשיו אתם סנוביות וגותיות. אותו סגנון איפור, אם אתן אוהבות במיוחד להיות סנוביות וגותיות ביחד, סומק, רק להשתמש מהסומקים שכאן, זה בזה. צלליות להשתמש בשתי אלו או בשני אלו. עכשיו אתן הבנות הכי מוכשרות ומהממות שראיתם. רוצות נלמד איך היום להיות עם שיער. כן, דבר ראשון, לוקחים את הקצוות ולוקחים אחורה. לוקחים את אלה, אתן מהממות. אז יאללה, תצטלמו להם, תצטלמו לפייס, לטוויטר, לוואטסאפ. ביי לכם, מאוד נהניתי, נפגש בשיעור הבא של סנוביות וקוליות ביחד. מה זה אומר?